יש לנו בעצם קצת זמן גם לדבר על מחשבות, על דברים שעלו במהלך הפאנלים בבוקר, או בכלל רעיונות ודברים שרוצים לחשוב ביחד ולשתף בתוך הקבוצה הזאת. אני מרגישה, בעקבות מה שנבילה אמרה, שכבשו לנו גם את הדמיון בכמה עשרות שנים האחרונות. כאילו הוויז'ן המדבר אל המיינסטרים בארץ עדיין הציונות, כאילו, בצורה זו או אחרת. זה כבר 100 שנה. אולי הגיע הזמן להפעיל לנו. את הדמיון זה לא עולה כסף, וזה רק מוסיף. אני למשל, שדיברו על הערים המעורבות או ה-shared cities, אני רוצה לתנועה החדשה הזאת לקרוא added value תנועה. כאילו לראות את הערך המוסף ולא תמיד לראות את האיום של היהודים כעם אולי, ולפלסטינים כעם, יש הרבה סיבות למה לראות דבר חדש שמגיע באופק כאיום, אבל לאו דווקא, אוקיי? ואני רוצה לספר לכם על חוויה שהייתה לנו לפני כשלושה שבועות בערך בפארק. נערכו חזרות למופע לזכרו של אריק איינשטיין, וזה היה נורא מרגש. הלכנו בערבים איזה פעם או פעמיים ושמענו את החזרות, וזה היה רק הרקע, כי מה שקרה בפארק היה נפלא. היו שם משפחות שחגגו את הסוף, את החג, משפחות ערביות שהגיעו ממש חמולות שלמות לחגוג בחיק הטבע בפארק, ואמרתי איזה פספוס, איזה פספוס, כי לו היו מנצלים באמת את ה-added value הזה ומנסים לחגוג ביחד או לארגן משהו משותף. אני פשוט הלכתי, הייתי שם יום אחד עם הבן שלי, שהוא בחור בן 20 פלוס, הלכנו, והוא אומר, אמא, איך את אומרת שלום וחג שמח? אמרתי, אני מרגישה שאני רוצה לחגוג איתם. אז ברקע היו החזרות למופע של לזכרו של אריק איינשטיין, ופה חגיגות של סוף של עיד אל אדחה, וזה היה ממש תמצית הוויה ישראלית. זה פשוט פספוס שאנחנו לא מנסים באמת לקחת את החלק הזה ולהשתתף בו, או לשתף אותו וליהנות ממנו. אני חושב שאנחנו נמצאים באיזשהו תהליך שיותר ויותר אנשים הופכים להיות סרבנים. עכשיו, זה מאוד מאוד חשוב, וזה לא משנה לי בכלל אם זה סרבנים מוצהרים שעושים את זה באופן פוליטי, או אם זה סרבנים שפשוט לא הולכים לצבא. הם לא מדברים הרבה, אבל הם לא הולכים, ויש כל מיני שיטות לא להתגייס. ויש גם את אלה שהולכים לצבא, אבל באיזשהו שלב די מהר הם פשוט נפלטים מהצבא, כי הם מרגישים שהם לא מתאימים. ברגע שהכמות הזו של אנשים תלך ותגדל ותגיע למסה קריטית, שום ממשלה בישראל לא תוכל להתחיל מלחמה. זאת אומרת, לדעתי זה משהו שאנחנו צריכים, וזה כל אחד בבית שלו יכול לעשות. זה לא משהו שאם אני אצא ואקרא למישהו, לך תסרב, זה לא יועיל כלום. אבל כשאנחנו מחנכים את הילדים שלנו, אז אנחנו צריכים למצוא את הדרך איך לעשות את זה שהם יוכלו לעמוד מול כל הלחצים החיצוניים, זה לא קל. אני רוצה לדבר על פרויקט שאני מעורב בו מאז הקיץ. אנחנו קוראים לו מעבר לשכנוע, והוא נובע מהאמונה שמה שלא יהיה, אנחנו נצטרך לדבר עם הציבור. אנחנו נצטרך לצאת ולדבר עם הציבור, אולי בקהלים וגם אחד על אחד, נצטרך לדבר עם הציבור. הבעיה היא שהציבור סולד מאיתנו, שאנחנו הצלחנו ליצור רתיעה מהשמאל ומפעילי שלום, שאי אפשר רק להאשים את הקהל. חייבים גם להסתכל על האחריות שלנו בכך שאנשים לא רוצים לשמוע אותנו ולדבר איתנו. ובמשך הקיץ קבוצה של פסיכולוגים ויועצים וגם בודהיסטים פעילים, פעילי שלום, ישבנו ופיתחנו מודל שבסופו של דבר בתחילת ספטמבר עשינו את הסדנה הראשונה לפעילי שלום
מעבר לשכנוע, איך להושיט יד ממקום אחר בצורה אחרת לציבור. רק כמה רמזים, אנחנו מדברים על הקשבה במקום דיבור. הפרדיגמה הישנה של אני אשכנע אותך על ידי זה שאני אגיד את הדברים הכי חכמים והכי צודקים, ובסוף אתה תגיד, וואלה, אתה צודק ותשנה את דעתך. זה לא עובד, זה לא קיים, הדבר הזה. הוא יהיה תהליך של יצירת קשר שבו הבן אדם ירצה להיות בקרבתנו, קודם כל. אני מאוד מאוד מודה לכם, אני למדתי המון, אני חושב שרשמתי לי, אנחנו ניקח המון מהדברים שהצעתם. אני אשמח לכל מיני, למה שאתה מציע. אני חושב שכאילו הרישות, הנטוורקינג הוא מאוד מאוד קריטי, ואני חושב שכדאי לנצל 5 דקות או 10 דקות, גם להחליף טלפונים, גם לייצר איזשהו, כאילו אם אנחנו יכולים לעזור אחד לשני, למה לא לעשות את זה?